ובעיקר מאזור של משולש הגבולות של היום, סוריה, ירדן, או מדרך המלך דאז שעברה מעבר לירדן והמשיכה ונכנסה לארץ ישראל דרך מעברות הירדן או המעברות הצפוניים או המעבר של גשר אדם, כאשר אם הגעת ממעבר אדם עלית דרך נחל תרצה ונכנסת לכיוון גב ההר. אם הגעת מהמעברות הצפוניים יותר, כמו שהגיעו השיירה שהגיעה מגלעד וכן הלאה, אתה נכנס לערך עמק ישראל. מעמק ישראל יש שני דרכים שמתחברות אל העמק כאן. דרך אחת היא מעבר, כן, דרך מעלה גור אשר אצל יבלם, דרך העיר גנים או גינה או גיני, ג'נין של היום. משם המעבר צר בין הערים מתחבר אל העמק בצד צפון. חירבת בלעמי היום משמרת את העיר הקדומה יבעל עם, ומשמאל חירבת הנג'אר משמרת את העיר המקראית גור, ואכן מעלה גור אשר אצל יבלם. כאן אנחנו הולכים פה עם העמק, שימו לב, לעמק יש פתחה שהיא דרום מזרחית וצפון מזרחית. הדרום מזרחית הולך לכיוון העמקים, זבבדה, מתחבר בסופו של דבר גם יכול או לכיוון נחל תרצה דרך מבוא השמש. משם כבר במלחמת ששת הימים עולה חטיבה 45 הירדנית ובאה לעזרת הכוחות שנמצאים כאן, ודרך צפונית מזרחית עליה עבר השול, הדרך שעברה כאן על השול הצפוני של העמק וקישרה בין דרך הים, דרך נחל חדרה התחברה אל דרך הים וחיברה אותנו עם העיר ג'נין, דרך העיר ג'נין לעמק ישראל. סעיף נוסף, קצר יותר וכנראה היה בשימוש יותר בתקופה הפרסית ואילך, הוא הדרך שעוברת מאחורי העיר, מאחורי הפסגה הבאה שזה שם קבר שייח למעלה, נכון? מאחורי יש ואדי שממש הולך בין הערים ומתחבר גם הוא לעמק ישראל, בשפה המקצועית דרך שנקראת C3. לא, מה שחשוב בדרך הזאת היא שהיא נקראת על שם, היום אתם תסתכלו במפה יש שם ואדי שנקרא ואדי חסן עם המון מעיינות, המון נביעות, היא דרך קצרה. אם תנסו להבין את הסיפור המקראי על אחזיה מלך יהודה שהולך יחד עם יהורם ובדרך הסיפור עם יהוא המלך המורד, אנחנו שומעים על מפגש באמצע הדרך, נכון? שמה אחזיה מספיק, סליחה, יהורה מספיק להסתובב אחורה ולקרוא לאחזיה מרמה, כאילו מרד, שים לב מרד. אחזיה מה עושה? מתחיל לברוח כנראה חזרה. בדרך מה קורה? הוא מקבל חץ, נכון? הוא נופל, הוא נפגע. לאיפה לוקחים אותו העבדים שלו? למגידו. דרך איפה הם לוקחים אותו? דרך ואדי חסן, זה הדרך הקלה והקצרה יותר להגיע לכיוון עמק ישראל. אם כן, אלה שני הדרכים שחיברו בין עמק ישראל. ממשיכים הלאה לעמק דותן. מעמק דותן אנחנו יכולים להגיע במספר דרכים, או לרדת דרך נחל חדרה לכיוון דרך הים, או לעלות דרך הכפר ערבה, לעלות על הרכסים שאנחנו מכירים אותם יותר בהמשך, הרכס של חומש, כן, הרכס שבסופו של דבר מתחבר אל עמק שכם או אל המובלעת של שכם מכיוון צפון מערב, או ללכת דרך מה שאמרנו הפתחה צפון הדרום מזרחית דרך העמקים סבבדה ולהמשיך ולהגיע עד אזור בזק או עד אזור נחל תרצה. בדרך הזאת נסוג אותו כוח ירדני כשבדרך חיל האוויר והכוחות הנוספים למעשה משמידים אותו. אז אני שנייה אקפוץ באמת המון המון שנים קדימה. בשנת 67, ביום השני למלחמה, כאשר מתחילה כאן למעשה המערכה על האזור הזה, מתחילים שני כוחות לנוע, כוח עיקרי נע על הרכס הזה, רכס כופירת. הוא נע מהאזור של שחק, נכון? אזור שקרת חיננית, מהקו הירוק שם, ומתחיל להיכנס ועולה על הרכס. למה? מה קורה פה? ביום השני למלחמה, שימו לב, תכף נגיע לשם, גם מכאן וגם מהרכס השני, יש תצפית מדהימה על כל יישובי העמק, כולל על שדה התעופה במגידו, מחנה דוד, מגידו, כנף אחד. מה שקורה, הירדנים מציבים כאן תותחי לונגטום בערך 20 קילומטר ומתחילים להפגיז את יישובי הסביבה ואת שדה התעופה.
מיד הופכת להיות משימה לאומית להשתלט על הרכס הזה. הכוח נע כאן על ציר ראשי, אבל דווקא הכוח הנקרא לזה הפחות מיומן, או הכוח המילואימניק היותר בשביל מה שנקרא התודה, הולך כאן בשולי, וכאן היו כמה חורשה של עצים, אולי כאן, אולי בשני, והם מגלים פה את התותחי לונגטום, והם למעשה מפוצצים אותם, משמידים אותם, וברגע אחד מסירים את איום הארטילרי מעל יישובי העמק. הכוח ממשיך על הרכס, כוח משני בעמק, מגיעים לג'נין, כאילו על הצד הדרומי של העמק, מגיעים לאזור ג'נין, כובשים את ג'נין, אבל מה קורה, מה הם שומעים? שהצבא הירדני שולח את החטיבה המהוללת שלו אחריהם, זאת אומרת, הם צריכים לסוב לאחור בשביל לתקל את הכוח הירדני שבא אליהם. החטיבה הירדנית מתפצלת לשתי כוחות, כוח עיקרי מגיע דרך רכס ערבה, דרך הכפר ערבה, הרכס השני עולה, מאמרנו, מהדרך הצפון הדרום-מזרחית, דרך הסבבדה. הוא מגיע לצומת קבטיה, הוא מגיע לפני הכוח השני כנראה גם. שמה עומד כוח אחד, נקרא לו כוח צביקה, עומד כוח אחד, סך הכל, טנק ועוד איזה משוריינית שעומדים על הצומת ותופסים את הצומת. והם רואים את הטנק הראשון מתקרבה, הם לא יודעים עדיין במה הם נתקלו, והם תוקעים אותו. מגיע טנק שני, תוקעים גם אותו, וככה כבר בתוך דקות ספורות את החוד של הכוח החטיבתי הם מצליחים לפגוע בו. אז מתפתח שם קרב גבורה. בקרב הזה עומד למעשה בהתחלה משוריינית וטנק שנתקע גם ולא יכול לזוז והוא הופך להיות נייח, ומנהלים קרב גבורה עם החלק של אותו כוח חטיבתי שמגיע לכאן. חילוץ תחת אש, סיפורי גבורה, סיפורי המורשת של עמק דותן, אני מציע לכל אחד לקרוא. בהמשך מתפתח פה קרב עם הכוח שמגיע גם מכיוון הרבה. הם תופסים את הרכס הדרומי, כוח מתמקם באזור של ליד תל דותן, ומשם למעשה מתווח את הכוח שנשאר למטה בוואדי. הכוח שתקוע שם מבקש עזרה, ו... למעשה ינקלה, המפקד הסיירת, העולה מולו המחט ואומר לו שיגיע לחלץ אותם, אבל כוח אחר שהיה קרוב יותר, כוח שדווקא מה שנקרא כוח מנהלה, גדי, נמצא יותר קרוב, הוא עולה בגל ואומר אני אגיע לשם, ואכן הוא מגיע, מצליח לחלץ חלק מהפצועים, ואז ניתחת אליהם אש מטנקים שנמצאים מעל. הם למעשה עם רכבים קלים, עם משוריינים קלים, ואפשר לומר קרב משורייניות בטנקים, פשוט קרב גבורה. הם מצליחים איכשהו לסגת, חלק מהכוח נשאר מתחת לגישרון, גישרון שבו ביקרנו בדרך לתל דותן באחד הטיולים. כן. ולמעשה מתפתח קרב גבורה, קרב חילוץ. אנשים מוסרים את נפשם, ינקלה מפקד הסיירת שנחלץ גם הוא לעזרה, נהרג, ויחד איתו עוד קצינים ולוחמים, אבל מעטים מול רבים הם מצליחים לשבור את הכוח החטיבתי המובחר של המלט מושג עם הטנקים הכי משוכללים שהיו באותו תקופה. שארית הכוח נמלטת חלק דרך, רובו דרך קבטיה, זבבדה, מנסה להגיע לכיוון עמק הירדן, לכיוון מעברות הירדן, אבל בדרך חיל האוויר הישראלי למעשה מזנב בהם ומצליח להשמיד את רוב החטיבה. הכוח חוזר עוד הפעם וכובש את ג'נין. בכיבוש הראשון של ג'נין, אגב, הערבים שהיו שם לא הבינו איזה כוח נכנס להם מכיוון מזרח. מכיוון מזרח היו בטוחים מזה בא הירדנים, באו לעזור להם. אז הם זרקו אורז. היום הם גם זורקים אורז, תמיד, רק שהאורז שלהם גדול וקשה. אבל אז הם זרקו אורז קל וחגיגי. ורק כשהם הבינו מי הכוח הזה, התחילו כמה קרבות של יריות, אבל הצליחו לכבוש די בחלות יחסי ג'נין. הפעם השנייה, כשהיו צריכים, כי הכוח חזר משם, היה קצת יותר מסובך, אבל עדיין גם ג'נין נפלה. למעשה, כל האזור הזה נופל לידי ידיים ישראליות, ולצערנו הרב עד הסכמי אוסלו, לפני עוד הסכמי אוסלו, לצערנו הרב, בעוד אנחנו מתיישבים ביהודה ושומרון, דווקא צפון השומרון הוא אזור שמבחינה התיישבותית מאוד מאוד ננטש. הוקמו כאן בסך הכל מספר מועט של יישובים.
חורמש, מבוא דותן, גנים, קדים, חומש וסנור, אלם, צפון ושווי שומרון, אולי אפשר לקרוא לזה הקו הדרומי ביותר. מחלת הנפש של אריאל שרון שהביאה אותו לוותר על חלקי מולדת כבדים, למעשה חוץ מעזה, מחלת נפש זה משהו שהוא לא הגיוני, הוא החליט להעביר גם את היישובים בצפון השומרון, אף אחד אפילו לא ביקש את זה ממנו, הרי זה בכלל לא היה השיח היה כל הזמן עזה. אבל אריאל שרון, תסמונת באמת מוזרה, מחליט לפנות את יישובי צפון השומרון. בתוכנית המקורית נכללת גם חרמש ומבוא דותן. טעות פקיד, כמו שקרה בהרבה פעמים גם בהסכמי אוסלו, טעות פקיד שהעביר קו על מפה והשאיר את בריכות שלמה בצד הפלסטיני וכן הלאה והלאה, גרמה לזה שחרמש ומבוא דותן ירדו, נשארו ארבעה יישובים, חומש, סנור, גנים וקדים. למען האמת, מדובר היה ביישובים שגם ככה סבלו, מאחר והיה פה רפיון של תגובה כנגד טרור, לא היה פה יד מתאימה והרתעה, אכן היישובים הללו סבלו קשות, כל נסיעה שלהם, הלוך וחזור הייתה קשה. ולכן היישובים האלה היו קלים לכאורה, קלים מה שנקרא לטרוף אותם. ובאמת פונו במסגרת הגירוש של שרון, ומאז יש פה מרחב שלם שהוא נמצא בשליטה, מה שקוראים לה היום רשות פלסטינאית, אין הרי עם כזה, הפלישתים נכחדו מהארץ לפני המון שנים, לפני ערביי ארץ ישראל, יהודה ושומרון. עומק כזה של שטח גורם לזה שיש כאן רצף שיכול ליצור כיסי טרור, תאי טרור, פעילות טרור. ואכן ג'נין מאז ומאז למעשה הסכמי, מאז 2000, מאז שנות 2000, מאז לפני 2000, מאז ההתנתקות למעשה, מאז 2000 הפכה להיות אחד ממעוזי הטרור, ולכן במבצע חומת מגן נאלצנו לפעול, ועד היום אנחנו למעשה פועלים. קצת על האזור, אמרנו, אזור שמתחיל פריחה יישובית ומלאה באזור התקופה הפרסית שיבת ציון. למדנו את זה גם מהמדרש על הריינה ברכתה, והנה עוד מקור שאנחנו לומדים על זה. מי שלא מכיר ספר יהודית, ספר יהודית מספר לנו על סיפור ניסי, סיפור מיוחד, על אישה בשם יהודית מהעיר בתוליה שמצילה עיר שלמה. הספר הזה הוא כולו חידה והיה לו הרבה מאוד פרשניות, מחקרים וגישות. הסיפור הוא על נבוכדנצר מלך אשור, בשנה השמינית מנהל מלחמה נגד המורדים, אף אחד לא בא לעזרתו, הוא מצליח לנצח את המורדים ויוצא למסע ענישה בשנה ה-12 למלכותו, שולח את אוליפז להגיע לאזור כאן, ובין היתר לכבוש גם את ארץ היהודים של השומרון או של האזור הזה, כי הם לא תמכו בו בזמן המרד. מי שנכנע למעשה מביא מים ואדמה, זה היה הסמל הקנייה, אז נכנע, משלם מס, מי שלא נכנע מושמד. הכהן הגדול אשר ביהודה שולח שליחים לעיר בתוליה ובית חומותיים ומבקש מהם לתפוס את המעברות אשר ליהודה, כדי שלא יגיע אוליפנס אחר כך גם ליהודה. המחנה הצבאי של אוליפנס מגיע לכאן ומקים מחנה ומצור סביב העיר בתוליה ומונע מהתושבים לרדת אל מקור המים. תושבי העיר מבינים שאוטוטו הם הולכים ליפול בצמה, ולכן הם מתכננים תוך ימים ספורים להיכנע. אבל יהודית, אישה אלמנה וצדיקה, יורדת אל מחנה אוליפרנס, מצליחה לפתות אותו בצורה יפה, ולבסוף הורגת אותו, קורטת את ראשו. בצורה הלכתית יפה. כן, צורה הלכתית יפה, היא אמרה לו דבר תורה מפולפל, והוא מאוד נהנה. באמת, כאילו אמר, או, אשרינו וזכינו, קרא קריאת שמע והלך לישון, וקם בלי ראש. הראש הוצג מעל בתוליה וכל הצבא האוליפרנסי, כן, קיבל פיק ברכיים וברח. סיפור של אישה שבידה נותן השם את ישועה מוכר לנו באמת מיעל, כן, שגם היא פיתתה את סיסרא ועם יתד של אוהל עשתה לו פתח שמיעה נוסף. איך אמר הרמטכ"ל, אני מקווה שהיא לא רוקנה את כל המחסנית, כן. זה היה עם מספריים. זה היה עם מספריים, כן. ואנחנו נמצאים עכשיו בחודש אדר א', אז ספר מגילת אסתר, מגילת אסתר יצר קצת בעיה לחז"ל. ספר שלא כתוב בו את שם השם, ספר לא צנוע בעליל, כן? יהודייה, בת של מרדכי יהודי, נבהלת
למלך, וכשזה מגיע לנושא הנסות מרצון. ולכן היו באמת בתקופה הקדומה כאלו שלא אהבו כל כך את ספר אסתר, ולכן אחד מהגישות של ספר יהודית אומרת שיהודית היא אנטיתזה לאסתר. א', בספר הזה מוזכר הקדוש ברוך הוא המון, הנס מושג בצורה נקייה, וההצלה נעשית בצורה ניסית בעזרתו של הקדוש ברוך הוא. בספר מוזכרים המון המון מקומות, שמות מקומות ותיאורי נוף. מופיע דותיין, עמק דותיין, לידו חונה אוליפרנס, מופיע עיירה בתוליה ובית חומותיים, מופיע יבלעם, מופיע בית שען, מופיעים הרבה מקומות שמזוהים כאן בסביבה. אנחנו כבר יכולים למקם את סדרת האזורים, את אזור ההתרחשות כאן באזור. אבל האם אכן הספר ריאלי, האם אכן הוא מספר לנו סיפור אמיתי? הרי נבוכדנצר לא היה מלך אשור, היה מלך בבל, אז כבר אשור לא הייתה קיימת. אנחנו לא מכירים שום מסע צבאי בתקופה הזאת. תמונת היישוב היהודי כפי שמוצגת בספר היא תמונה מוזרה, ממש עיר יהודית, מלאה, הרבה יהודים שמגיעים אליה. מה הם המעלות אשר ליהודה? מה הם מקורות המים שבתוליה לא יכולים לצאת אליו? המחקר, כמו שאמרנו, מחזיק בשלושה דעות. נתחיל עם הדעה של אותה בסופו של דבר אדם זרטל מהשש, מדובר בתקופה הפרסית. הדעה השנייה שמדובר לא בסיפור אמיתי, אלא באיזשהו אנטיתזה מדרשי, כמו שאמרנו, לכל מיני מדרשים אחרים, כולל לספר אסתר. ועד השרות שמדובר אולי בתקופה החשמונאית, בכיבוש החשמונאי, עם שמות או אפילו למרד בר כוכבה, כאשר מטשטשים את השמות כדי מטעמי ביטחון ומטעמי מה שנקרא צנזורה, ועוד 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 כהנה וכהנה. אדם זרטל בסקר שלו מגלה שהתמונה היישובית היהודית כאן היא תמונה יישובית רחבה, ולכן הוא מסיק שאכן הסיפור מתרחש כאן בתקופה הפרסית, כמו שהרבה מאחרים הגיעו למסקנה. כאשר אנחנו מדברים על התקופה הפרסית, אנחנו צריכים לחפש עם כך עיר שמתאימה לתיאור, יושבת ליד דותן, יש לידה מקורות מים, היא מבוצרת וצריך לצאת מהביצורים של להגיע אל מקורות המים, היא נמצאת ליד דרכים ראשיות שמובילות אל אולי העמק ואל יהודה, והוא סוקר כאן אחרי הרכס הזה, בהמשך הרכס, אחרי שייך שיבל, את חורבה שנקראת חירבת אל חרייק, תסתכלו במפה, והוא מוצא עיר מבוצרת, 100% פרסית, עיר פרסית גדולה, מבוצרת עם חומות, נמצאת למרגלות ואדי חסן. בוואדי חסן יש כמה נביעות, תסתכלו בעמוד ענן, אנחנו סקרנו אותם, אני וז'אב אוהרליך אחד אחד, ניפינו אותם בעמוד ענן, נתנו שם באמת איפה, מה המצב של כל אחד. הדרך הזאת, כמו שאמרנו, היא דרך שמובילה אל עמק דותן, ומעמק דותן אתה יכול להגיע או דרך עמק הירדן או דרך גב ההר אל יהודה, ולכן אם אתה רוצה למנוע מצבא לכבוש, להגיע אל גב ההר לכיוון יהודה, אתה צריך לתפוס את המעברות הללו. אם אתה נמצא בתוך העיר במצור, אתה לא יכול לרדת אל מקורות המים. ובסקר שלו למרגלות ולא רחוק משם בעמק, מגלים במחנה פרסי, מחנה אשורי, מהסוג המחנה הצבאי שנזכר בעוד כמה מקומות, ושם אנחנו רואים שרידים של מחנה אשורי, מחנה צבאי, יכול להיות אותו מחנה של אוליפרנס. ולכן מזהה אדם זרטל בחירבת אל חרייק את בתוליה, כאשר מעט מצפון לחירבת אל חרייק, כיפה נוספת חשופה, הוא בא עיר ענקית גם כן עם חומה ועוד אקרופוליס עם חומה, מה שנקרא שתי חומות, שבהחלט מתאימה לתיאור השם בית חומותיים הסמוכה לעיר בתוליה. אז תהנו כרגע מהעמק, מהנוף, מה שאנחנו רואים למעשה מבחינת נוף. סליחה, לפני שאתה עובר לנוף, רציתי להוסיף כאן דברים שממש קשורים לטיול. מתלווה עלינו היום לוחמים של חטיבה 2, חטיבת קרמלי. החטיבת המילואים שפה לחמה בעמק דותן זו חטיבת קרמלי. ומי שהיום תופס את הקו באזור הזה, חטיבה סדירה, זה חטיבה 188, ותסתכלו לעתק של חטיבה 188, יש לו את הסמל כמו קרמלי, סמל של מפרץ חיפה. והיום, והגדוד הזה, שהכובע שלי שלו, זה גדוד 74, שהיום גם נגיע אליו, נשפר אותו. אז זה הקשר של הטיול הזה למה שדיברת. תפרט, שפר, תפרט, תגיד, כך וכך במבות, כך וכך ביסלי. זה לא ככה, מה זה תשפר? שנייה, לגבי חטיבות. חטיבה 5, אז ב-67, 5 שחררה את טול כרם. מה זה אלכסנדר, רוני? חטיבה 5, גבעתי המקורית.
אתה עושה שם את המילואים, כן? ובחומת מגן ב-2002... אלה שחולמים, כן? מי שחלם. ב-2002, עליתי שם חובש ולוחם בפלחן, נכנסנו ממחסום סלם, עלינו על הנגמשים, לילה שלם זה היה בלילה של חג שביעי של פסח. מי שזוכר את חומת מגן, התחילו את שכם, לא אתכם, התחילו את רמאללה, שכם, למגביל את בית לחם, וג'נין זה העיר האחרונה שנכנסו אליה. ואז כשנכנסנו אליה עם הנגמשים, הגענו מפה, תורים את האנטנות. האנטנות שם זה ביוק מעל הקצה, מעל איפה שמתחיל המחנה פליטים ג'נין. משם התחלנו לגלוש לתוך המחנה ג'נין, ממש פלוגות פלוגות, ויישור קו ברחובות. פלוגה לא מתקדמת אם פלוגה אחת לא מסיימת את הקו בתים שלה. כמובן שכל הזמן דילגנו על מטענים, הדלתות היו עם מטענים, עבודה יסודית. עד שהגעת לבית חב"ד. עד שבסוף צריך לתת את הקרדיט למי שבא תחת תפי המח"ט של 5, הגיע אופק בוכריס, המג"ד של 51, שהיום הוא סיים תפקיד של גדונר 36. מח"ט גולני, אחרי שפואד לא נתן את האישור לראות מדויק עם המטוסים על הכינים האחרונים של הג'יהאד האסלאמי, הוא פשוט הכניס את הדובי, ועם הדיניינים הוא התחיל להפיל את הבתים, לגלח את הבתים של הזה. פשוט התחיל לגלח את כל הלב הכפר עד שממש לפני ביום הזיכרון סיימנו את העבודה, ואז הסתיים פה הלחימה. ובעקבות הפיגוע במלון פארק בנתניה. כן. וכל הצעירים שלא יודעים. טוב.